היי לכולן, איזה כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. האמת שזה סרטון שממש ממש התגעגעתי לצלם, וזה שאני מצלמת אותו עכשיו אומר שאנחנו מתחילים לחזור לאט לאט לשגרה. וזה מה לבשתי השבוע. האמת שעכשיו זו התקופה לדעתי עם האוטפיטים הכי יפים, לא חם מדי, לא קר מדי, אפשר לשחק עם הבגדים, לשים ג'קטים. ובואו נתחיל מהלוק הראשון. אני בדיוק יוצאת לפגישה מהמשרד, אז לבשתי חולצה מתחת של זרה שאני אוהבת שהיא ככה גבוהה לפה בלי מחשוף, מעל זה בלייזר של זרה, מכנסיים, אני כבר אראה לכם במראה, מכנסיים של אסוס, תיק של איב סן לורן. זה האוטפיט, שמתי סניקרס בצבע אפור, סניקרס אולסטאר. מלא זמן לא שמתי אולסטאר, ואת האפורות בכלל כאילו לא נעלתי מאז שקניתי אותם. פעם אחת נעלתי ועכשיו זו הפעם השנייה, הרוב מעונות קודמות, אבל זה באמת כדי יותר לתת רעיון, השראה. תמיד יש בלייזר זרים בסגנון הזה, אז כאילו תמיד יכולות לקפוץ לחנות ולחפש. בכללי בזרה יש מלא בלייזרים, כמעט כל הבלייזרים שלי מזרה. זהו, אז זה האוטפיט, ואנחנו ניפגש מחר באוטפיט הבא. טוב, האמת שבדיוק חזרתי הביתה מהשקה מהממת של ג'רנטיק, והבנתי שלא הראיתי לכם בבוקר את הלוק בגלל שטל עוד ישן ולא יכולתי להדליק את האור ולהפריע לו. אז אני רוצה להראות לכם מה לבשתי לאירוע. שמתי גופיה לבנה פשוטה עם מיגון משנה שעברה. תראו איזה טבעת יפה יש לי. כן, הרבה זמן לא היה פה ולוג, התחדשתי בתכשיטים חדשים ולא הראיתי לכם כלום, אבל תראו כמה שהיא מיוחדת, אני כבר אראה לכם אותה מקרוב. לבשתי בלייזר פשטן מושלם שקניתי ב-H&M, אם אתן זוכרות, אני הראיתי לכן את זה בקיץ, קניתי אותו בסל באיזה 80 שקלים, משהו כזה. יש לי פה שרשיראות של שני יעקובי, גם פה הטבעות של שני יעקובי. ג'ינס של פול אנד בר בגזרת בויפרנד, ובואו אני אראה לכן במראה. כן, זה האוטפיט. הוצאתי את הסנדלים, זוכרות את סנדלי החרישה שלי מהקיץ הקודם, סנדלים שחורות קלאסיות. פשוט חורשת עליהן באביב, בקיץ, הן מתאימות לי להכל, כל כך פשוטות וכל כך יפות. ושמתי את התיק של איב סן לורן בצבע שחור שיתאים לסנדלים. וזהו, זה האוטפיט. אני כל כך אוהבת בלייזרים, ואיזה כיף שהתחמם, אביב הגיע, פסח בא, אביב באמת הגיע, וזה האוטפיטים הכי יפים עכשיו. ואנחנו ניפגש באוטפיט הבא. איזה כיף שחוזרים לשגרה, מה שאומר שיהיה פה הרבה יותר לוקים, כי אני אסע למשרד ואני אשקיע, וכן, הולך להיות הרבה סרטונים של מה לבשתי השבוע. אז היום אני עם חולצה מכופתרת, אבל עם שרוולים טיפה נפוחים, ככה לתת קצת יותר עניין לאוטפיט של האפודה עם החולצה המכופתרת. החולצה המכופתרת משיין, האפודה מאלי אקספרס, ואני עם מכנסיים מאסוס. אז האוטפיט נראה ככה, כאילו באמת כמו שאמרתי פשוט, אבל טיפה משדרג השרוולים. כבר נמאס לנו לראות חולצה מכופתרת עם אפודה, נכון? אז צריך לשדרג טיפה, סתם, באמת שאני אוהבת. אבל זהו, זה האוטפיט, באמת די פשוט ליום אביבי הכי כיף. וזהו, סניקרס, סניקרס של אדידס. אנחנו נפגש מחר בלוק הבא. טוב, אני הולכת לדבר טיפה בשקט, כי טל עדיין ישן פה, אבל בכל זאת רציתי להראות לכם את הלוק, יש מצב שתשמעו נחירות ברקע. אני מתנצלת, זה המצב. אז מה שאני לובשת היום, חולצה סופר כלילה וקיצית וכיפית, משנה שעברה מרנואר, אם אתן זוכרות. שמתי שרשראות של שני יעקובי, ככה טיפה להקפיץ את הלוק. כמובן שאני לא מוותרת על ג'ינס בויפרנד מפול אנד בר, אז ככה אני מאוד אוהבת את זה ביחד, מראה ממש קליל. וכפכפי החרישה שלי משנה שעברה, שאני מתה עליהם, נוחות בטירוף ואני חורשת עליהם. ובואו תראו את האוטפיט במראה. אתן שואלות את עצמכן, מה זה השקית הזו? זה בגדי קיץ שהוצאתי ואני צריכה להחליף את הארון, אז אם אתן רוצות שנעשה את זה ביחד, תכתבו לי גם בתגובות. אני חושבת שאני אסיים את הסרטון הזה פה, וכמובן שאני אחזור לצלם אותו בכל הכוח, כי ממש התגעגעתי וסוף סוף אנחנו יוצאים באמת מהקורונה, ואני יוצאת ומתלבשת. אז אל תשכחו לספר לי בתגובות איזה לוק הכי אהבתן. וכמובן, אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, להירשם, להשאיר לייק, להשאיר תגובה, אני אוהבת אתכן, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!